שלום לכולם, כאן אתם בפרק 7 בסדרת Let's Play Minecraft. ובפרק הזה אני אבנה לי מגדל, מגדל של חץ וקשת, כאילו שאני יכול לצלוף ממנו וכאילו נגיד לרוק זומבי, כי פשוט אין לי מה לעלות. אני אבנה אותו בערך מאחורי, כאילו מצד שמאל לחווה אוטומטית, כאילו ככה. טוב, אז בינתיים אני אשפר, כמו שאתם רואים, איזה רמה אני 23. אני שופר לי את הכובע ואת הנעליים. לא 20, אני לא צריך 20. אני לא צריך את ה-20, אני צריך 10 בערך. טוב, שיהיה 11. טוב, שיהיה. גם 10 ואת הנעליים. נשפץ את הרמה הכי גבוה שאני יכול. רגע, אולי אצלי 12, אני לא בטוח. לא. טוב, שיהיה 11. וואו, זה טוב. זה באמת טוב. פרוטקשן 2 ופיטר פאנינג, מה שזה לא היה, זה נראה לי נגד נפילות, פשוט כבר אני לא זוכר איך אומרים את זה. טוב, בקיצור, אופס, טעות שלי, אני אתחיל עכשיו. יש לי פה את כל המצרכים שאני צריך בשביל לבנות, וכאן בעצם, כמו שאתם רואים פה, אני כאילו ניסיתי כאילו לבנות את המגדל הזה ו... לא ממש הצליח לי, אבל טוב, זה מסובך עכשיו. אני אעשה את זה. רגע, חכו, אני צריך להיזכר איך התחלתי את זה. ככה, זה כאן, אחר כך גם כאן הולכת ככה, 2, 3, נראה לי זה אמור להיות ככה, פשוט מתחיל להחשיך ואני לא אוהב את זה. 2, 3 ככה, 1, 2, 3. לא. רגע, דקה. אני שובר עם פיקאקס, זה דבר ממש מוזר. אני לא יודע אם שובר עם פיקאקס, אני צריך להכין לי אקס. טוב, עזבו עכשיו מאקס. 1, 2, 3, 1, 2, 3. וכאן הייתי צריך לעשות, לא. דקה, הסתבכתי פה טיפה. כן, דווקא אני צריך לשים את זה פה. לא. מה יש לי? שכן, זה דווקא ככה. טוב, מה שיצא לי, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6. טוב, אתם יודעים מה, אני אריץ לכם את זה. אז יאללה, נתחיל.
טוב, כאן אני סיימתי עם המגדל השמירה הזה, נגיד שזה מגדל שמירה. אני רוצה כאן להמשיך את השביל הזה, החמוד הזה, אני רוצה להמשיך אותו כאן, אבל אין לי את העץ החום הזה, אז עכשיו אני כאילו הולך להשיג לי טיפה כאילו את העץ החום הזה של החורף, כאילו העצי החורף האלה, השחורים האלה, ואני אמשיך את השביל ואני אגמור עם הפרק אני חושב. כן, דווקא כן, ככה אני אעשה את זה. אני לא עושה בינתיים כאילו הילוך מהיר כאן, כי אין בזה צורך, זה סתם. כמה שניות וזהו. הנה, זה יכול להיות גם העץ האחרון זה. למה לא, אני צריך עוד, אני לא צריך עוד הרבה. הנה, זה מספיק לי, 23 זה מספיק. הנה, סטאק ו-28. אז זה בסדר. כאן אני אמשיך בינתיים. ממש מתחתי מנהרה מתחת, ממש ממש מתחת לכל האזור הזה, יש מנהרה ענקית פשוט. ממש ממשיכה. עכשיו הולך לשבר לי. אחלה. באמת. טוב שיהיה ככה, אני אעשה את זה. לאט אבל שיהיה. טוב, הנה כאן אני אמשיך עם זה. את זה אני לא צריך, אני צריך רק את זה. ואת שני, את שני אלה פשוט אני צריך. הנה, ככה ו... שים את העץ הלבן. עכשיו אני צריך גם לשים פה את העץ הזה, הרגיל, מסביב. טוב, אני אקח לי כמה שניות, אני אגמור את זה. בסוף, לבסוף, כאילו אני אגמור את זה. וגם גדר אני אצטרך. זה לא נראה טוב בינתיים, בסדר, רגע, אני עוד לא... לא גמרתי. ואם אני אכין לי כבר... כפית. ככה אני קורא לזה כפית, אז... אל תשפטו אותי. ככה אני אוהב לקרוא לזה. יותר נוח לי. שיהיה ככה. פעם אני אכין לי מברזל. לא רוצה אותו מזהב. זהב אני אשמור לי לאיזשהו משהו, אני יודע. אם יהיה, נגיד, יקרה משהו, אז אני צריך זהב. עוד הרבה דברים אני צריך זהב. טוב, הנה. זה יהיה בערך ככה. זה גם טוב. אוקיי. דקה. לא שאני בורח, אני פשוט לוקח חרב. שהזומים התחילו להפריע לי ואני... אני אלך לישון כי אם אני אבוא קריפר יתפוצץ לי פשוט פה על כל הבית ואני ממש ממש לא צריך את זה. אז אני אשן לי. בוקר. אני לא סוגר צוי את זה, אני לא צריך את זה. טוב, כאן אני אמשיך. אני לא אעשה פאסט מושן, אין בזה צורך גם, עדיין לא צריך. לגמור את זה ככה בכמה... שניות. זה ייגמר די מהר. אופסי. רגע דקה, אני אחליף לה. טוב, כאן אני חזרתי. אני אמשיך בינתיים. טוב, הנה. וגדרות. אני נשמע די צרוד, אני לא יודע למה. אני עייף פשוט. אוקיי. טוב. בכל מקרה אני גמרתי כאן. עם המגדל. איך שקוראים לזה, אני לא יודע מה זה יהיה. מה שיהיה יהיה. גמרתי עם זה. ו... טוב. מה יש להגיד? כרגיל, סוף פרק. אם אהבתם, שמו לייק, ואם אתם רוצים לעקוב אחריי ולראות עוד סרטונים כאלה, תעשו סאבסקרייב, ואם לא אהבתם או כל דבר אחר, פשוט תגיבו ותגידו מה שתשפר. אז נתראה בפרקים הבאים. יאללה ביי.